שלום לכולם, אנחנו חוזרים עם עוד משוב, והפעם שיר של אלי שמואלי. אני אקריא את השיר, אחר כך תעצרו, תחשבו עם עצמכם את מחשבותיכם על השיר, ואחר כך תפעילו מאיפה שעצרתם, תוכלו לשמוע את מה שאני חושב, וכך תפיקו מזה את המקסימום, כמו תמיד אני מקווה. ונתחיל. השיר נקרא שלכת. לאפר בכוסות, וכשהן מתמלאות זה נשפך על השולחן. הרוח מפזרת בדלים על הרצפה. בהתחלה, כשנושר אפר מהסיגריה, אתה מעווה את הפנים, מסתכל, אולי יש שם דף נייר לנקות את זה. אבל אחרי ימים לא אכפת לך לאן בדיוק האפר נושר. הרוח מנקה הכל. שוכב על הגב, על הספה. החלון של הסלון פתוח, והאור מציף את החדר נקי. אור לא נגוע. אתה מנסה להתנחם בו. עמוד אבק עולה באוויר וזוהר, ועכשיו גם האבק הוא טהור. השמיים כמעט לבנים, כמו פרי מתפקע מהסיס. רוח נושבת על פניך, ואתה מנסה להתרכז בזה, לנשום את זה. אור ואבק ושמיים ורוח. זה לא מה שקיים באמת. מה שקיים באמת הוא מנוע של אוטובוס, פצעון ופטמה, החמצה קיומית, החמצה הכרחית שאין ממנה מפלט. מה שיש באמת הוא נשים ועבודות מחורבנות בשכר רעב, וגם רעב יש באמת וזיעה, ואת הצריבה בתחתית הגרון, כשאתה מנסה לאחוז את הקרעים המשונים של החיים שלך, שמי בכלל החליט שהם שלך. ודאי שלא אתה. אתה רק זה שצריך להמשיך לשאת אותם. עבור מי? יש לנסות להקיף את הפיסות והאצבעות להתקדם, כשזה נופל ממך כל הזמן. האוזן נושרת, האף נושר, הזין נושר, החלומות, התובנות, ההזיות. איש בשלכת. איש שיש לו 10 אצבעות, וכולן צריכות להחזיק בכל רגע, בכל עליו. מצידי שהכל יעוף ברוח, האף, הזין, שיער החזה, הכל חוץ מהסיגריה נובלס הזאת. דרכה אני נושם. אז אתה עוצם עיניים ומנסה להתמסר לזה. רוח קרירה חמימה. זה השיר. תעצרו ותחזרו. אוקיי, אני מניח שעצרתם וחזרתם. עכשיו בעצם אני הפעם אלך בדרך טיפה שונה ממה שהלכתי עד עכשיו. אני אצא גרסה אחרת של השיר, ואז אני אראה איך הגעתי מהגרסה המקורית לגרסה שאני הצעתי. אבל קודם אני אגיד את דעתי אני קראתי עוד שירים של אלי, קראתי כמה שירים שלו, והשיר הזה הוא לא שונה, זאת אומרת הוא בתוך הקול שלו, זאת אומרת הקול בקוף. זה משקף את הקול של אלי שמואלי, שבסך הכל זה קול כזה מיואש שכזה ביחס לעולם, שזה כמובן לגיטימי. אם זה משקף את המצב הקיומי שלו, אז זה לגיטימי שהוא יכתוב מהמקום הזה אפילו את כל השירים שלו, וזה די נכון שהוא כותב ככה כמעט אולי את כל השירים שלו.
לא קראתי, אני מניח, את כל השירים שלו, אבל מאלה שקראתי, אז קשה למצוא משהו שהוא שונה מזה. וזה בסדר, זאת אומרת, אפשר לכתוב על זה ספרים שלמים, אין בעיה עם החוויה עצמה. אם זאת החוויה היא לגיטימית. ומשורר צריך לכתוב מתוך החוויה שלו. כך שכאן זה לא החלק הבעייתי. החלק הבעייתי בעיניי הוא מילוליות היתר. זאת אומרת, מה ערך המילה בשיר? ומה שאני אומר זה שבעצם השיקול הזה לא מספיק מקבל משקל אצל אלי, והוא לא דואג שלמילה יהיה מספיק ערך. זאת אומרת, השירים הם מאוד מאוד מילוליים, והם בעיניי מייגעים. זאת אומרת, השיר הזה למשל, יש לנו את השיר הזה, שהוא מייגע. ואפשר להגיד את הדברים יותר בקיצור. כמובן שמישהו אחר יכול לחשוב אחרת, זה לא תורה מסיני מה שאני אומר פה. זאת אומרת, בעיניי זה מייגע, לי זה מייגע, ומה שאני מצפה, אז אני מצפה ליותר משמעות בכמות כזאת של מילים. זאת אומרת, יש פה משהו שכאילו נלקח מז'אנר אחר, נלקח מז'אנר של פרוזה, ומאומץ לתוך השירה. זה לא נראה כמו משורר שצמח מהשירה, אלא זה נראה כמו משורר שיש לו איזושהי השכלה בכתיבת פרוזה, אבל הוא החליט שהוא רוצה להתנסות בשירה, או שהוא החליט שזה המקום שלו בעצם, כי אין לו כוח אולי לכתוב ספרים שלמים, או בגלל שכל מיני סיבות אחרות, זה לא משנה. מה שמשנה זה שהאדפטציה הזאת לתחום השירה, הגירה הזאת לתחום השירה, היא לא התבצעה בצורה מספיק מלאה בעיניי. ויש פה, זה בסדר שיש איזשהו אינטרדיסציפלינריות שכזו, אבל אפשר לעשות יותר מזה בעיניי. אז אני עכשיו אציע את הגרסה שלי, ואז אני אראה איך הגעתי מדבר לדבר. אז אני חושב גרסה כזאת, אני אקריא את זה פשוט. להפר בכוסות, וכשהן מתמלאות זה נשפך על השולחן. הרוח מפזרת בדלים על הרצפה. שוכב על הגב, על הספה, החלון פתוח, אור טהור מציף את החדר. עמוד אבק עולה, ועכשיו גם האבק הוא טהור. השמיים כמעט לבנים, רוח נושבת. אתה מנסה להתרכז בזה, לנשום את זה. אור, אבק, שמיים, רוח. זה לא מה שקיים באמת. מה שקיים הוא החמצה קיומית שאין ממנה מפלט. עבודות מחורבנות בשכר רעב. אתה מנסה לאחוז את קירי החיים שלך, שמי בכלל החליט שם שלך. איש בשלכת, 10 אצבעות, ואיתן הוא נאלץ לשאת את חייו. אז אתה עוצם עיניים, מנסה להתמסר לזה, נושם דרך הסיגריה הזאת. אוקיי, זו הגרסה שאני הכנתי. כמובן, אפשר ליצור גרסאות אחרות, אפילו מאותה תפיסה שאמרתי קודם, אפשר ליצור גרסאות אחרות. זה לא שמהתפיסה ההיא, רק הגרסה הזאת היא הגרסה היחידה שאפשר להעלות על הדעת. בכל אופן, כמות המילים כאן היא 40% מכמות המילים בשיר המקורי, כך ש60% חתכתי החוצה. עכשיו, אני רוצה להראות איך עשיתי את זה ולמה. אז פה נעבור לגרסה הזאת שהכנתי, וכאן נחזור לגרסה המקורית, אבל עם כמה סימנים. אז יש לנו ככה, קודם כל את שם השיר הורדתי כי לדעתי הוא לא מדויק, הוא יותר מדי ציורי והוא מרחיק מהחוויה האישית שלו. השיר הוא בעצם על עצמו
לתחושתי השם פה הוא לא תורם. אז אוקיי, אז את השתי שורות הראשונות בעצם הפכתי לבית שלם. להפר בכוסות וכשהן מתמלאות, זה נשפך על השולחן, הרוח מפזרת בדלים על הרצפה. זה בדיוק מה שיש לנו פה, עם קצת שורות טיפה שונות. עכשיו, את כל החלק הזה הורדתי. בהתחלה כשנושר אפר מהסיגריה אתה מעווה את הפנים, מסתכל, אולי יש שם דף נייר לנקות את זה, אבל אחרי ימים לא אכפת לך בדיוק לאן האפר נושר, הרוח מנקה הכל. לדעתי כל הדבר הזה הוא בעצם כבר נאמר קודם. כשהן מתמלות זה נשפך על השולחן. הרי ברור שאם היית דואג שזה לא יישפך, זה לא היה נשפך. או שהיית אוסף את זה. אבל יש כאן כבר מהתיאור הזה, בצורה די חסכונית, אפשר כבר להבין את כל מה שנאמר גם פה. וזה איזשהו ורבליות יתר, צורך לבטא בעוד ועוד מילים, אבל זה מתחיל להיות כבר פה מייגע. כבר בבית הראשון אני כבר רוצה להפסיק לקרוא, כי אני רואה שאומרים לי עוד ועוד אותם הדברים. אז אוקיי, נעבור הלאה. אז מה פה כתבתי? שוכב על הגב על הספה, אוקיי, בינתיים זה אותו דבר. החלון, עכשיו, אני אומר שוב, מה שלא הכרחי לא צריך להיות בשיר. זאת אומרת, זאת הגישה שלפי ערכתי את השיר הזה, כדי להפוך אותו לפחות מייגע. פשוט לשאול מה הכרחי כדי שהתיאורים יהיו נקיים. האם זה הכרחי שזה יהיה למשל חלון של הסלון? מה זה מוסיף לנו בדיוק בשיר? זה מוסיף לנו איזושהי בנייה של סצנה, בנייה של הסיטואציה. אבל זה דבר שיותר אופייני לרומן, שבונים בו מצבים, מפורטים ודברים מהסוג הזה. לכן אמרתי שהמייגריישן הזה מתחום הפרוזה לתחום השירה הוא לא נעשה במלואו, כי יש כאן עדיין כל מיני שירים כאלה שאפשר לנקות אותם, כדי שזה יהיה יותר שיר. אז אוקיי, אז במקום החלון של הסלון פתוח, החלון פתוח, והאור מציף את החדר נקי, אור לא נגוע. אז פה קצת אור טהור. שיניתי את זה מאור לא נגוע, שיניתי את זה לאור טהור. יש לנו שגם האבק הוא טהור, אז טהור וטהור זה יותר קצת ברור, טיפה יותר ברור מאשר לא נגוע, וגם יותר חסכוני במילים. והאור מציף את החדר, אור לא נגוע. גם אור לא נגוע זה לא כל כך ברור עד הסוף בעיניי. אתה מנסה להתנחם בו. אז זהו, פה הניסיון הזה לגייס אמפתיה מהקורא, הוא מתחיל להעיק. זאת אומרת, האמפתיה תגיע דרך התיאורים, לא דרך הניסיון לגרור את הקורא לתוך המצב המנטלי שלך. זאת אומרת, בשיר מהסוג הזה, כמובן כל שיר זה משהו אחר לגמרי, מה שאני אומר הוא ספציפי לשיר הזה. בשיר הזה זה אובר, לא צריך את זה. עכשיו, עמוד אבק עולה, אוקיי, בסדר גמור, באוויר וזוהר, שוב, זה לא הכרחי, אפשר לוותר על זה. זה לא מוסיף לנו הרבה, שהוא זוהר או לא זוהר. ועכשיו, גם האבק הוא טהור. שזה, נגיד, זה מהלך שהוא מאוד מעניין. זאת אומרת, עמוד אבק עולה ועכשיו גם האבק הוא טהור. כשאנחנו מנקים את התיאורים, אנחנו נשארים עם כמה דברים שהם די מעניינים. כי האבק הוא טהור זה לא טריוויאלי, שהאבק יהיה טהור. אבל האבק בהיותו מקיים את אידאת האבק הוא טהור. במובן הזה הוא טהור. כי הוא אבק לגמרי, הוא לא שום דבר אחר. הוא טהור בהיותו אבק, בהיותו ממלא את ייעודו. ויש פה איזשהו התחברות למצב כפי שהוא. איזושהי תפיסה מציאותית של המצב, על הטוב והרע שבו, וברגע שהדברים האלו מובנים, הקשב שלנו כקוראים והרצון שלנו לפתח אמפתיה, הוא בא מעצמו.
לא צריך לאלץ אותו. עכשיו, השמיים כמעט לבנים. כן, השמיים כמעט לבנים. עכשיו, כמו פרי מתפקע מהסיס, את זה הורדתי, כי מה זה? מה זה הדימוי הזה? לא ברור איך הדימוי תואם את מה שהוא בא לדמות. זאת אומרת, זה דימוי נחמד, אבל לא ראיתי איך הוא זה, וגם מאותה סיבה כמו קודם. עכשיו, רוח נושבת, שוב, על פניך, זה שוב הניסיון הזה להכניס את הקורא לתוך הראש של הכותב, אבל זה כבר נעשה מעצמו, לא צריך את על פניך, זה מספיק שהרוח נושבת, אני כבר שם, אני כבר איתך, אתה לא צריך עוד יותר להביא אותי לשם, כי זה רק יכול להרחיק אותי, כי אני כבר שם. אתה מנסה להתרכז בזה, לנשום את זה, אור ואבק ושמיים ורוח. אז אוקיי, אז פה עשיתי ממש שינוי קוסמטי, אתה מנסה להתרכז בזה, לנשום את זה, אור, אבק, שמיים, רוח. הורדתי קצת את הוויים האלו, כדי קצת לתת לזה יותר את הניקיון טיפה. אוקיי, אז זאת החוויה החושית, אפשר להגיד. ועכשיו הוא הולך לרובד היותר נפשי. ודווקא זה מדגיש את החשיבות של להוריד את על פניך ולהוריד את המנסה להתנחם בו, כי ככל שהדגש יהיה יותר פה על החוויה החושית, זה יוצר איזושהי הבחנה בין זה ובין מה שקיים באמת. כלומר, פה יש דברים שקורים, שחווים אותם, וכאן יש את מה שקיים באמת, שהוא לא חושי, הוא אחר, הוא יותר עמוק. מה שקיים באמת הוא, פה יש כל מיני תיאורים, אוקיי, החלון פתוח, אז אפשר לשמוע את האוטובוס, וזה בכלל מגעיל, אני לא מבין למה צריך להגעיל את הקורא כדי שמשהו יעבור. מספיק להגיד לו את התכלס, מה שקיים באמת זה החמצה קיומית. זה לא מצריך דימויים, זה ברור. החמצה קיומית, שוב, החמצה הכרחית, כבר קיומית, היא כבר קיומית. זה לא עוזר לי שאני שומע שהיא הכרחית, שאין ממנה מפלט. ואז זה מאוד ממוקד, התיאור. עכשיו שוב, זה חוזר מה שיש באמת, אוקיי, אבל אז לא צריך את ההקדמה הזאת. שוב, כבר אנחנו עדיין, אני השארתי את זה בתוך אותו הבית, ואז זה ברור, זה תחת אותו מעטפת. הוא נשים. עכשיו, פה נראה כאילו היה איזושהי טענה לגבי נשים. אנשים בחיים שלו שאולי עושות לו את המוות, או אני לא יודע בדיוק מה. אבל כמו שזה מושמע פה, נשים זה דבר מאוד נחמד. אז למה אתה מתלונן? זאת אומרת, יכול להיות שמתוך איזו תקינות פוליטית ירד פה איזה בית, או כמה שורות של מה שהוא רצה להגיד על אנשים, אבל אם אתה לא רוצה להגיד, אז אל תגיד בכלל. זאת אומרת, או כן או לא, אי אפשר פה להיות באמצע. כי נשים זה לא אומר כלום. מה שקיים באמת, מה שיש באמת הוא נשים ועבודות מכוונות בשכר האב. זאת אומרת, אפשר להבין מזה, מהזיקה הזאת, שגם אנשים הם לא חלק כל כך חיובי בחיים שלו, אבל זה לא נאמר. אז לכן פשוט הורדתי את זה, והשארתי רק את החלק הבאמת שנאמר במפורש. עכשיו, ופה זה מתחיל להיות קצת באמת יותר מדי סחטני בעיניי. רעב יש באמת, זאת אומרת, אם אתה מעשן, יש לך כסף לסיגריות, אז אני מניח שיש לך גם כסף לקנות קילו אורז ולא להיות רעב. אז זאת אומרת, זה לא נשמע כל כך רציני. זאת אומרת, אם זה היה רציני, אז היה הצדקה לכתוב איזה שיר שלם, או ספר. וזיעה
ואת הצריבה בתחתית הגרון. שוב, זה התיאורים האלה שהם לא הכרחיים. הם לא הכרחיים, ואני לא רואה מה הם משרתים פה בדיוק. אוקיי, אתה מנסה לאחוז את הקרעים המשונים של החיים שלך. משונים. שוב, משונים זה שוב לא הכרחי. את הקרעים, מספיק שיש קרעים. אז שיניתי את זה פה טיפה, אתה מנסה לאחוז את קרעי החיים שלך, שמי בכלל החליט שהם שלך. עכשיו, זו שאלה רטורית פה. גם אפילו שאין פה סימן שאלה, זה ברור שזו שאלה רטורית ולא צריך תשובה. אתה רק זה שצריך להמשיך לשאת אותם עבור מי? אוקיי, בסדר, זה אחרי זה נכנס פה באיזושהי צורה אחרת, כי זה שוב תיאורים שהם לא מאוד חסכוניים פה, בסך הכל. אני הפכתי את זה טיפה ליותר חסכוני. יש לנסות להקיף את הפיסות באצבעות ולהתקדם כשזה נופל ממך כל הזמן, האוזן נושרת, האף נושר, הזין נושר, החלומות, התובנות, ההזיות. בסדר, אז שוב, אני לא רואה איך כמות המילים הזאת לא מעבירה מספיק ערך בשביל להצדיק את כל השורות האלה, וזה שוב נהיה מייגע. אז אפשר להגיד את זה בפחות מילים. ואז איש בשלכת, אוקיי, פה שוב אני התחברתי לזה, אבל אני רוצה גם כאילו לשמור על הדבר הזה, שהוא נושא את החיים שלו, אז תכף זה ייכנס. זה לא כל כך חשוב פה הסדר של הדברים, יותר חשוב שייכנס מה שצריך. ואז האיש שיש לו 10 אצבעות וכולן צריכות להחזיק בכל רגע בכל עליו. עכשיו המילה עליו, שוב, זה לא מתאים פה. יותר מדי ציורי, יותר מדי ניסיון להיות מאולץ. זאת אומרת, לא ניסיון להיות מאולץ, ניסיון להיות פואטי, וזה נשמע מאולץ. כי התיאור הצומח הזה הוא לא... זאת אומרת, בוא נלך תכלס. איש בשלכת, לא צריך כאילו ללכת עם הדימוי הזה את כל הבית, את כל השיר. איש בשלכת זה דימוי, הוא העביר את המסר שלו, ועכשיו אבל כשאנחנו חושבים איש בשלכת, אנחנו רואים אולי במעומעם הקורא, רואה במעומעם אולי איזה עץ שהוא נמצא בשלכת, אבל הוא לא רוצה ללכת עם הדימוי הזה עוד ועוד ועוד, ולפתח ולהפוך את הבן אדם הזה לעץ שנושם. זה לא חלק ממהות השיר הזה. זאת אומרת, זה דימוי שעבר פה, עבר וחלף, ועליו מחזיר את הדימוי הזה, ואומר, לא, זה דימוי נורא חשוב. לא, הוא לא חשוב הדימוי הזה. הוא עשה את שלו כבר. זאת אומרת, האיש בשלכת, ועכשיו הפכתי את כל הדבר הזה למשהו קצת יותר קומפקטי, כולל הדבר הזה. זאת אומרת, צריך להמשיך עבור מי? איש בשלכת 10 אצבעות ואיתנו נאלץ לשאת את חייו. זאת אומרת, במקום כל הדבר הזה עבור מי, שזה מכיל כבר את השאלה הזאת, וגם את שאר הדברים, שפה מצידי שהכל יאוב ברוח, כן, אז זה כבר ברור שיש פה איזשהו חוסר משמעות או משהו מהסוג הזה, וזה עושה אובר של הדבר הזה, בעיניי. מצידי שהכל יאוב ברוח, האף, הזין, שיער כזה, הכל. זאת אומרת, זה אמור ליצור אצלנו איזה תחושה שזה כאילו, המשורר הזה לא שם זין על שום דבר ואומר את מה שיש לו, אבל זה כבר היו דברים כאלה, זה לא עושה פה איזה משהו יוצא דופן, התיאורים האלה, בעיניי. אז אתה עוצם עיניים, מנסה להתמסר לזה. זה מה שכתוב פה, אתה עוצם עיניים ומנסה להתמסר לזה. שיניתי פה קצת הסדר, הסדר הוא לא קריטי, שוב. נושם דרך הסיגריה הזאת. פשוט תיאור יותר קומפקטי. רוח קרירה נעימה, שוב, אני לא רואה, זאת אומרת, זה כאילו הניסיון לסגור את הסיטואציה. התחלנו מהרוח הזאת שמעיפה את זה, ואז צריך לסגור את זה שזה יהיה בדיוק איך שזה התחיל. למה? כי זה סיפור. אבל זה לא סיפור, זה שיר. זה שיר
ומספיק שזה דרך הסיגריה, זה התחיל בסיגריה וזה נגמר בסיגריה, זה לא חייב להיות סגור הרמטית עם אותה סיטואציה שזה התחיל וזה נגמר. שוב, זה לא הכרחי, זה לא הכרחי, לכן הייתי מוריד את זה. עכשיו, ואז נשארים עם השיר כמו שהוא, כמו שערכתי אותו, פחות או יותר. כמובן, שוב, אפשר לעשות גרסאות אחרות של הדבר הזה, אבל בסופו של דבר, איכשהו 60% מהמילים צריכות לרדת. כך או כך. זאת אומרת, זאת התחושה שלי, כדי שהשיר יהיה קרי. זה לא שהוא לא קרי, אבל המוטיבציה לקרוא את השיר היא לא גבוהה, כי הוא מכיל המון מילים, תיאורים, שהם לא ממש חיוניים, והם מבזבזים את הזמן לקורא באיזשהו אופן. אני לא נגד שירים ארוכים, מצידי שיר יכול להיות 50 או 100 עמודים, אבל הוא צריך שיהיה בו איזושהי דינמיות והצדקה, ושכל דבר פתאום יוסיף ואתה תבין כקורא למה אתה קורא, זאת אומרת למה זה הכרחי שזה יהיה ארוך. ופה אני לא מבין את זה, פה אני מבין שיש משהו שהוא half-baked כזה, זאת אומרת שהוא לא פרוזה והוא לא שירה, ושוב אני לא נגד האינטרדיסציפלינריות הזאת, אני פשוט חושב שיש כאן תיאורים שהם מייגעים, שלא לצורך. בשיר הזה, בשיר אחר אולי זה הפוך. אולי אני יכול להגיד ששיר אחר, על שיר אחר אני יכול להגיד שהוא לקוני, שהוא חסר את התיאורים האלה. בשיר הזה התחושה שלי, הסובייקטיבית נגיד, היא שהתיאורים הם מייגעים, ושאפשר לעבור לגרסה היותר קצרה. אולי כסגירות לדיון הזה, אני שוב אקריא את הגרסה הזאת. להפר בכוסות, וכשהן מתמלאות זה נשפך על השולחן. הרוח מפזרת בדלים על הרצפה. שוכב על הגב, על הספה. החלון פתוח. אור טהור מציף את החדר. עמוד אבק עולה. ועכשיו גם האבק הוא טהור. שמיים כמעט לבנים. רוח נושבת. אתה מנסה להתרכז בזה, לנשום את זה. אור, אבק, שמיים, רוח. זה לא מה שקיים באמת. מה שקיים הוא החמצה קיומית, שאין ממנה מפלט. עבודות מחורבנות בשכר האב. אתה מנסה לאחוז את קירי החיים שלך, שמי בכלל החליט שם שלך. איש בשלכת, 10 אצבעות, ואיתן הוא נאלץ לשאת את חייו. אז אתה עוצם עיניים, מנסה להתמסר לזה, נושם, דרך הסיגריה הזאת. ואני חושב שבגרסה, אחרי שהופכים את זה באמת לכמות מילים יותר קטנה, רואים שבבסיס יש כאן שיר יפה. אז סיימנו. ביי.